Oi, oi, One. Oi. Oh my goodness gracious! No! Ah, okay, mit Jimmy, Jimmy, good one. Jimmy. Oi! No, no, no! כבר יודע שאני הולך להרוג אותך. הלו, איך הגעת לשם? אה, יש לך. לא! לא לקחת את הג'ם. אני יודע. יאללה, איזה כיף זה הכנפיים האלה. לא, אין לי כנפיים! לא! מה עושים פה? זרוק אותך. היי, מה אתה זורק אותי? רציתי לזרוק אותך. אבל אין לך... אולי לקחת את זה? אולי... לא, אבל בסדר, לקחת את זה כבר, לא? גנבתי לך את הכנפיים. לא! בין השלבים עכשיו כולם התחילו להיות עם זמן. אתה יכול להיפסל פה אם אתה... אתה מסיים את זה בזמן. עכשיו אין זמן. איך לוקחים את הסירה? אי אפשר לגרור אותה, אין מקום. צריך לגרור אותה מפה. מה אתה אומר? יש את ה... הנה! אז תגיד חיובי. עכשיו צריך לחבות את זה. אני אחבה את זה. אני לא יכול לחבות את זה. למה הוא אף? לא, אני לא יכול לעבור עכשיו, מה הולך? איזה בלאגן, צריך ללכת לפתוח שם. אתה יכול מפה. תחתור, תחתור, תחתור. זה צפרדע בטעות. מה זה? המתגים האלה. מה זה? הוא חזותי. לא, הרגו אותי. בואנה, החתול הזה! לשבור לו את הצורה. חצוף אחד! תראה את החתול עף באוויר. כן. איך אני מתעלל בו. מביא לו צפרדעים, קח צפרדעים. יא, רוקט! רוקט! רואה שאתה ממש את הברוקת שלך היום פה.
חרטים פה למטה. אולי אני אנחית אותך? חטא ככה לתוך הענן. יש אז הורג אותם במכה. קצת איג'ר. אוח! לא! לא אכל אותי. שרוף אותו. אנחנו הכל? כן. לא לקחנו הכל. לא לקחנו הכל.